يشتموا ايه ما تلاقوش كيما حتى عم ازاي خفله ما تروح ذا روش بانانين אנחנו מסלמים עכשיו את חפלה זה סטודיו יפהפה אין אחד שלא יזרום פה כי ברחב הרוקדים שאני על רקע לבן וכולם על רקע שחור ומי שלא יודע מה אתם רואים אתם רואים את מאחורי הקלעים לצילומי הוידאו ביקה נגדי של הסינגל קוראים לאלבום איציק שמלי תמונת בת זונה איציק שמלי ותקנו את האלבום טרק מספר 8 טרק מספר 8 על האיט של האלבום לא רגע שאני נמצא בו קוראים לשיר מוזיקה בקרוב שמור על אנחנו בצילומים של איציק שמלי, חפלה, מאחורי הקלעים, ביג אפ, כבוד, אלבום בחנויות, שווה כל שקל. איציק שמלי, אלבום בחנויות, דבר מספר אחד בארץ, כולם יודעים איזה, אין מה להתכחש בכלל. פוגע בכל הסולמות, בקרוב שי חדד בשירי יגון ועצב, בהדרכת איציק שמלי. את רוצה שוקולד, פרה? איציק שמלי. ושום ענן עוד לא הכריז שמתקרב איזה ברק הכוכב שבמרומים לא הודיע על בו ואין אדם שעוד מבחין מה שקורה כבר קרה לעשות לכם טוב או להסביר על זמן חדש שתלמדו לנור זה לא פשוט בן אדם נעשה לקרוא תקשיב מקרוב ניתן לך לרקוד גם מבלי שתחשוב זה גן חיות.